היי, כאן ליפז מוסקת, אני מרשתת מקצועית ומנטורית למרשתים, ואחרי ההקדמה אנחנו מתחילים. אז ממה מתחילים? משימת ההכנה היא טיפול ברשימות שלנו. יש לכם רשימות קיימות של אנשים שהכנתם. אנחנו לא מוציאים אף אחד מהרשימה, שכן אפשר לחזור עליו תמיד בזמן אחר ולבדוק אם משהו השתנה. אני יכולה לחזור לאנשים ולומר, אני יודעת שאז לא היה הזמן הנכון עבורך, אבל ייתכן ודברים השתנו, ועכשיו זה הזמן הנכון להתבונן מחדש על הדברים. ואז אני יכולה לשתף אנשים בהתקדמות שלי, במוצרים חדשים, תמריצים. יש אנשים שהצטרפו אליי אחרי כמה שנים. אז בואו נלך ונסדר את הרשימה שלנו. לפעמים שואלים אותי מאיפה אני מוצא אנשים. תסתכלו סביב. אנחנו מוקפים באנשים. נסתכל בטלפון, בפייסבוק, אפשר להשתמש במעורר זיכרון. לכל חברה יש דבר כזה, אבל אני אוסיף לכם כאן מעורר זיכרון. שימו מוזיקה ואל תשפטו. אינכם יודעים מה אנשים יעשו או למי הם יובילו אתכם. אם זה לא אתם, מישהו אחר יפנה. ראיתי כל כך הרבה אנשים שהצטרפו לשיווק רשתי, למרות שאמרו לא בעבר, או אפילו בחיים לא. וראיתי גם מקרים הזויים של אבא שהצטרף למישהו, ובן שהצטרף למישהו אחר, כי האבא לא פנה לבן. כאב לב. בטוח יש אנשים שאתם הייתם רוצים איתכם בביזנס, אבל אתם מספרים לעצמכם סיפורים. הם עסוקים, למה הם צריכים את זה? לא אני האדם המתאים לפנות אליהם. אבל נחשו מה? אם אתם חושבים עליהם שהם איכותיים ומתאימים, גם עוד מישהו חושב ככה, וסביר שמישהו יפנה אליהם. ואשתף בסיפור אמיתי. מרשתת בשם רוז, שבנתה את העסק שלה באזור שיקגו, פנתה לאשת עסקים מצליחה בשם סטייסי. התקשרה ואמרה, אני מתקשרת עלייך מסיבה מסוימת היום. היא הייתה כנה. אני יודעת שיש לך עסק מצליח בשיקגו. יש לך קשרים, יש לך הרבה השפעה, הרבה חברים. גם אני בונה עסק בשיקגו. אני יודעת שאת יכולה להתעניין או לא להתעניין במה שאני עושה, אבל אני פשוט רוצה לשתף אותך בעסק, ובתקווה שאולי יש לך אנשים שימצאו עניין במה שאני עושה ומציעה. האם אני אוכל להזמין אותך לקפה ולחלוק איתך? סטייסי אמרה, בטח. ומה שהיה מדהים זה שהיא הגיעה לפגישה עם רשימה של מאות אנשים שלה שהיא יכולה לתת לרוזי. הן ישבו לקפה ורוזי הסבירה לה על הביזנס שלה. סטייסי לקחה את הרשימה והכניסה אותה בשלב מסוים לתיק ואמרה, חכי שנייה, אני מבינה שיש כאן הזדמנות ואני רוצה לדעת יותר. והמרשתת הזמינה אותה למצגת הקרובה. באותו ערב סטייסי הצטרפה והפכה להיות עם הזמן מספר 1 בחברה בגיוסים. ואת הסיפור הזה סיפרה בכאב לב מרשתת אחרת, שנחשו מה? היא חשבה גם על סטייסי, אך היא לא העזה לפנות אליה. על כן, במקום לחשוב מה הם יחשבו עליי, מה הם יגידו עליי, חשבו על כך שייתכן וזה יכול להיות פתרון מדהים עבורם. אל תשפטו, אין לדעת. זה יכול להיות הדבר שהם חיפשו. אתם יכולים לשנות את החיים שלכם ושלהם. לא תמותו מזה, אני מבטיחה. הלא כבר קיים. אני רוצה שתהיו אמיצים ביצירת הרשימה. מה הדבר הכי גרוע שיכול להיות? ומה הדבר הטוב ביותר שיכול להיות? אל תשפטו, היו מחויבים ופעלו במקצוענות. באתגר הזה אנחנו נהיה מחויבים לשתי אינטראקציות ביום, כך שעד סוף החודש פניתם למינימום 60 אנשים. מי שרוצה יותר יכול, מוזמן יותר, אפשר לקחת את זה צעד קדימה ולפנות ל100 אנשים תוך שבועיים. אני ממליצה. אני רוצה שתזכרו מה הסיבה שאתם עושים את העסק. הדרייב הפנימי הזה הוא חשוב והוא המנוע שלכם. הוא הבוס שלכם.
אני מזמינה אתכם להתחבר מחדש ללמה שלכם. זה משהו שהולך ומדייק תוך כדי תנועה, ויש לכם הזדמנות כאן באתגר לדייק את זה עבורכם. כשתשמעו אותי, כשתקראו האחרים, כשתצאו לדרך תוך כדי תנועה, תוסיפו ותכתבו לעצמכם את הלמה שלכם. אני יוצאת מנקודת הנחה שאתם פה מרשתים מקצועיים או כאלו שמכוונים להיות שם, בסטנדרט גבוה, לשחק בגדול, לראות את התמונה בגדול ולעשות במחויבות וללא פשרה. אפשר לקחת את האתגר הזה ולייצר יופי של בוסט של עשייה. אין לי ספק שמי שיתייחס לזה ברצינות יבוא לקבוצה לשתף מה קורה, ומה שיקרה זה שתהיה התעניינות ופולו-אפים ושיחות ופגישות ושיחות משולשות והגעה לאירועים קטנים וגדולים וצירופים כמובן. אני רוצה שתציבו לעצמכם יעד, שימו מטרה לחודש הקרוב. אנחנו עומדים לבלות יחד את חלקו. אני מציעה לכם שיהיה לכם שותף מחויבות לדרך, איתו תוכלו לשוחח אישית, לדווח ולעדכן. המטרה היא 2 פניות ביום לפחות. זאת אומרת 2 אינטראקציות על הביזנס שלכם, ובכל פעם תקבלו ממני הכוונה עם מי לדבר ואיך לדבר. כי זה משהו אחד לומר לכם דברו עם 2 אנשים ביום, וזה משהו אחר לומר לכם למי ואיך. אז קדימה, ללכת לארגן את הרשימות שלכם, ואנחנו ניפגש בקרוב.